טראמפ מאבד שליטה, הסינים לא נשארים חייבים וזה סוגר מעגל על האיום הגדול ביותר לארצות הברית, דיברתי עליו לפני הרבה חודשים, וזה הבריקס, בקצרה למי שלא מכיר. בריקס זה ראשי תיבות של ברזיל, רוסיה, סין ודרום אפריקה. לאיגוד, איגוד מדינות הזה הצטרפו בשנים האחרונות, עוד הרבה מדינות אחרות. נכון, רובם נחשלות ולא דמוקרטיות, אבל ביחד הבריקס מהווה שליש מכוח הצריכה העולמי. זה יותר מארצות הברית. יש להם כוח קנייה כפול מארצות הברית. המטרה של הבריקס הייתה להפחית את השליטה של ארצות הברית בסחר הבינלאומי. איך עושים את זה? מחלישים את הדולר. איך מחלישים את הדולר? מפסיקים להשתמש בו כמטבע סחר עיקרי. נכון להיום, כשיש עסקה בין חברה סינית לחברה ברזילאית, היא נעשית בדולרים. למה? ככה זה. כולם סומכים על הדולר, אז הבריקס רוצים לשנות את זה. הם רוצים מטבע בריקס דיגיטלי שיחליף את הדולר. זה הכיוון שלהם. עד כה הם צעדו לאט, אבל בכיוון ברור עם תוכנית רב שנתית למהלך הזה. כל זה היה נכון עד שטראמפ נכנס לתמונה. מלחמת הסחר שהוא משתולל בה האיצה את התהליך. מדינות הבריקס מעבירות הילוך, ואם או בלי קשר לזה, כבר יש סימנים שהדולר נחלש. דיברתי על זה בעניין האג"חים בסרטון אחר. אם אמריקה סוגרת את הגבולות שלה, מטילה מכסים על כל העולם, זה רק מאיץ את איגוד הבריקס להקים סחר חלופי ולא תלוי בארצות הברית. זה עוד ממש מוקדם להגיד, אבל אמריקה כבר מזהה את הבעיה הזו, וזה איום ממשי על ארצות הברית. לא סתם טראמפ אתמול איים שהוא יטיל מכסים של 100% על כל מדינה שתשתף פעולה עם הבריקס. זה מתחיל להיראות לא טוב עבור אמריקה. בהתחלה נתתי לטראמפ קרדיט על זה שהוא הנשיא הראשון שמתחיל להתמודד עם הבעיה, אבל מאז נראה שהוא רק מחריף את אי-הוודאות, ובפעם האלף אני אומר, הדבר הכי נורא לכלכלה זה אי-ודאות.